Kesin ikinci kedidendir. Bakan oraya gidip ben de mi karıştan yola düşüyorum? Dışarıda herkes daha çok iyi gider sonra şey. Neyse. Ya sen bana bir yer. Ben. אני צריך לעצור את הלק, לא? מה? באמת? נראה לי. מה ששם הלק באוויר. מה מצבנו? הוא מצליח. רק אם הוא אמר, יש סיכוי שהוא עושה איזה מערכת, זה מסוכן להכניס את זה לבסיס צבאי. זה המצב. אני צריכה אותו בחדר שרתים. הוא עושה את עוד אחת, הוא מקבל כדור בראש. שלושים ואחת דקות לצורך. הם מספיקו.